שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני כאן שמח להראות לכם סרטון התעללות בבעלי חיים. תראו איזה כלב חמוד ומה שעושים לו. מסכן, מסכן. מסכן חומי. חומי. הוא חושב שזורקים לו אוכל, אבל יש שם זכוכית. מסכן חומי. מה אתם עושים לחומי? ועוד עושים את זה שוב ושוב. איך הם מצליחים לחזור על אותה פעולה כל פעם? חומי חמוד, חמוד. חומי מסכן, איזה חמוד. זורקים לו אוכל והוא לא יכול לאכול את זה. הוא מתוסכל, חומי. ככה יפה לעשות לחומי, זה לא יפה. תביאו לייק לחומי אם הוא חמוד. תראו איזה חמוד הוא, תביאו לייק.